אז שלום חברים, אני גיל, ארכיטקט בפרויקט הנטוורקס, ובאתי לספר לכם על איך מימשנו Dependency Injection בעזרת Service Locator. רק שאני אדע פחות או יותר מהקהל שלי, כמה פה יודעים בכלל מה זה Dependency Injection ו-Service Locator? שתי שאלות שם. אוקיי, לא הרבה הרמות ידיים, אז יהיה מעניין. קצת על עצמי, אני אוטוטו בן 40, עוד פחות מחודש, אני מתכנת בשביל הכיף בערך מכזה גיל חטיבה, עברו כמה שנים, והתחלתי לקבל כסף על התחביב שלי בערך ב-2005, נכון מאוד. אני נמצא בסייבר סקיורטי אינדסטרי כבר מ-2010, כשאת רוב הזמן הזה כמובן פה בפאלו אלטו נטוורקס. אנקדוטה קטנה, גם את אשתי פגשתי פה בחברה, ואנחנו גם לא הזוג הראשון שיצא מהקבוצה, אז רווקים ורווקות שמעוניינים, ממליץ לכם בחום. טוב, לייט ופאלו אלטו. אז האג'נדה שלנו להיום, נתחיל באינטרודקשן קצר לדפנדנסי אינג'קשן, ואני רואה שאנחנו צריכים אותו. אז נמשיך אחר כך לשתי השיטות העיקריות שבעזרתם אנחנו מממשים Dependency Injection. נעבור אחרי זה להסביר מה זה Service Locator, ואז כמובן הנושא של ההרצאה, איך שילבנו את שני ה-Design Patterns האלה. בסוף למי שרוצה ואם יישאר לנו זמן, ניתן כמה כאלה Code Snippets וחומר למחשבה למי שרוצה לממש Service Locator בעצמו. טוב, Dependency Injection. נתחיל מדוגמה קצרה ומטופשת עם UI שהכנתי בחמש דקות היום בבוקר. יש לנו איזו אפליקציה שמקבלת username password ואומרת לנו האם הצלחנו לעשות לוגין. מדהים. יש לנו נגיד דאטאבייס של יוזרים ויש את ה-UI, יש קונפיגורציה והביזנס לוג'יק המדהים שמחבר את כל הדברים האלה. מה שאתם יכולים לנחש באפליקציות של העולם האמיתי. אז יש הרבה יותר קוביות ויש הרבה יותר חצים, וכמובן זה מסתבך מאוד מאוד מהר. אז הגישה הנאיבית לאפליקציות כאלה, אם רק התחלנו דרכנו בתוכנה, זה פשוט כל פעם שאנחנו צריכים איזשהו קלאס אחר, נלך ונשיג אותו, נעשה אינסטנציאציה, או שנלך לדברים שהם זמינים לנו באופן סטאדי. הבעיה היא כמובן שאנחנו מאוד מהר נמצא את עצמנו בקוד ספגטי של כל קומפוננטה תלויה באופן מיסטי ומלא קומפוננטות אחרות. קשה לנו מאוד להבין מה תלוי במי ומתי. זה יהיה כמעט בלתי אפשרי לקחת איזושהי קומפוננטה ולנתק אותה מהמערכת, שזה כבר מביא אותנו גם לעניין של טסטים. קשה לעשות יוניט טסטים אם אי אפשר להפריד יוניט בשביל לבדוק. אז אנחנו מגיעים ל-Dependency Injection, שזה בגדול דרך לממש את עיקרון ה-Inversion of Control. ומה זה Inversion of Control? אז הקונטרול הוא בעצם על הקונטרול ב-Dependencies שלנו. במקום שאנחנו נלך וניגש או ניצור את ה-Dependencies שלנו מתי שנוח לנו, אנחנו מבקשים איזשהו ישות חיצונית כזאת שתביא לנו את ה-Dependencies בשבילנו. אנחנו רק מבקשים, אם נחזור לעולם האמיתי של C++, נגיד ב-Constructor Parameters או Public Properties, בדרך כלל זה פשוט ב-Constructor, אנחנו מבקשים את ה-Dependencies שלנו, אנחנו לא יודעים מה יש שם מאחורי המימוש, אנחנו רק מבקשים אינטרפייס, ואנחנו מניחים שמישהו אחר כבר יעשה את העבודה הקשה של להביא לנו את ה-Dependency הזה בשבילנו, אוקיי? אז היתרונות של השיטה הזאת שהסברתי באופן מאוד מהיר. מן הסתם, עכשיו כשבקונסטרקטור שלנו מופיעים פרמטרים מאוד מסודרים של הדפנדנציז שלנו, מאוד קל להבין מה הדפנדנציז של כל אחד מהקלאסים והקומפוננטות שלנו. זה גם סוג של מכריח אותנו להתחבא מאחורי אינטרפייסים, שזה נהדר בשבילו באופן כללי, ומאפשר לנו לנתק יותר טוב קומפוננטות אחת מהשנייה. זה גם עוזר לנו לעשות תחזוקה יותר טובה של יוניטים כשאנחנו יודעים את גבולות הגזרה שלהם בצורה טובה יותר וכמובן להחליף אותם. ופה אנחנו מגיעים לסיבה שבגללה אני בכלל מאוד אוהב Dependency Injection וממליץ להשתמש בו, וזה יוניט טסטים. ברגע שמאוד קל לגדר ולנתק יוניט מתוך האפליקציה, אפשר לבדוק אותו באופן
הרמטי נקרא לזה, אנחנו יודעים מאוד מהר מה אנחנו צריכים להחליף במוקים, ואנחנו יודעים, ואנחנו יכולים מאוד בקלות לתת את המוקים האלה ליוניט ולבדוק אותו לבד. לכל דבר יש גם את החסרונות שלו. בדפנדנסי אינג'קשן, חיסרון ראשון הוא שמאחר ואנחנו הפרדנו את קוד הקונסטרקשן מהקוד הביזנס לוג'יק, או בעצם כמעט כל שאר האפליקציה שלנו, אז בעצם זה קצת נסתר מעינינו. זאת אומרת, זה גם, קודם כל זה גורם לקוד להיראות אולי טיפה יותר מסופח לפעמים, אתם לא יודעים בדיוק מאיפה מגיע אליכם הדפנדנסי הזה ומה הוא באמת. וזה גם באופן כללי יותר קשה למימוש, כי בניגוד לקלות שבה אפשר פשוט לגשת לדפנדנסי ברגע שרוצים אותו, מתי שרוצים אותו, פה צריך להתחיל לחשוב איך אנחנו לוקחים את הדפנדנסי הזה ומחלחלים אותו. לפעמים זה קל, אבל לפעמים זה לא כזה פשוט, וזה ממש מצריך מאיתנו מחשבה מיוחדת, או לא יודע מה, אולי עבודה קשה של לקחת איזשהו דפנדנסי ולחלחל אותו מקלאס את קלאס את קלאס עד לאיזשהו אובייקט שצריך את הדפנדנסי. ודבר אחרון, שזה מקשר אותנו גם לנושא של ההרצאה הזאת, באופן קלאסי, Dependency Injection דורש הרבה מאוד כתיבה של קוד משעמם, מסורבל ולא נעים, של שזירה של קלאסים אחד בשני. אנחנו נגיע לזה עוד מעט, אבל בקצרה, אנחנו צריכים באיזשהו מקום מנותק מהאפליקציה שלנו, ליצור כל מיני אינסטנסים של אובייקטים ולהתחיל להעביר אותם ממקום למקום, כאילו אנחנו יוצרים אינסטנס של זה ונותנים אותו לזה כי זה הדפנדנסי שלו, ואז את זה נותנים למישהו אחר וכולי. אנחנו עוד מעט נראה דוגמאות של זה. למזלנו יש גם frameworks שגורמים לכל העבודה הזאת להיות הרבה יותר קלה, אבל ב-C++, כמו ב-C++, זה דורש גם הרבה טמפלייטים ודורש רפלקשנים וכולי. זה לא תמיד הכי נעים, אבל זה בהחלט אופציה טובה ולגיטימית, ויש לנו את גוגל פריט שיכול לעזור לנו לדוגמה. שאלות עד כאן? לא כך הבנתי, כאילו, לי זה נראה קצת טריוויאלי, כאילו, להעביר את האינטרפייס בקונסטרקטור, אולי אני פשוט מגיע לזה, אבל לא כאילו, איך נראה הקוד כשאתה לא עושה אינדפנדנסי אינג'קשן? כאילו, כל קלאס עושה אינסטנציאציה לדפנדנס שלו, בקוד שלך אתה פשוט יוצר את האינסטנס, יש לך ממברים שהם כבר קונקריטס. כן, אבל יש לפעמים סטאטאפייס אחד ב... או שיש לך סינגלטונים, שזהו סינגלטונים למשל. כן, אבל מעבר לסינגלטונים, אם יש לך... בדרך כלל יהיה לך דאטאבייס אחד, ואז אתה מן הסתם תעביר אותו לקונסטרקטור ל... אם עשית את האפליקציה שלך כמו שצריך, אז כן. טוב, אז השיטה הראשונה, כמו שאמרנו, זה לכתוב הרבה בוילרפלייט. אני אציג פה שתי שיטות ואני אגיד מראש שתיהן סופר לגיטימיות, שתיהן בשימוש נרחב בתעשייה, שתיהן ממש סבבה. נראה את היתרונות והחסרונות של כל אחת. אז אם רק הולכים על הדרך הכי straight forward נקרא לזה, אז אנחנו מפרידים את האפליקציה שלנו לתתי קומפוננטות כאלה, סתם בשביל הנוחות. אז אנחנו יודעים איך ליצור קונפיג, יודעים איך ליצור דאטאבייס, ויודעים איך ליצור את הגוי שלנו, וכולי וכולי, ופה אנחנו את ה-DB נעביר לפה, ואת הקונפיג נעביר לשם. אני לא כתבתי את הכל כי לא רציתי להעמיס את המצגת, אבל בעצם אנחנו עכשיו נתחיל ליצור הרבה מאוד אובייקטים ולהזריק אותנו אחד לשני. בסופו של דבר, בכל האפליקציה שלנו יש Dependency Injection, נמצא את עצמנו באיזשהו top-level object. אולי יש מספר, אבל בדרך כלל זה לא מספר גדול במיוחד, ששוב, מעבירים להם את התלויות שלהם, ורק אחרי מלא אינסטנציאציות, אנחנו אשכרה יכולים להתחיל את התוכנית שלנו. אז כביכול היה לנו פה איזשהו, יצרתי רק איזה קלאס בודד, אבל בעצם כדי להגיע לפה יצרתי עכשיו כבר עשרות אובייקטים שונים, ובעצם כל צעד אפליקציה שלנו נוצר. ניכנס עוד קצת פנימה. אז פונקציה לדוגמה. בגדול מה שהיא עושה זה כמובן ליצור אינסטנסים של האובייקטים שאנחנו רוצים, ויש לנו
יש לנו גם קלאסים שלא חייבים להשתמש ב-Dependency Injection. אנחנו לא חייבים שכל אחד ואחד מהקלאסים שלנו ישתתף במשחק הזה בשביל להגיד שמימשנו Dependency Injection. זה לא תמיד כל קלאס הוא באמת כזה בר החלפה, ואנחנו מאוד רוצים את כל הדינמיות הנפלאה הזאת של Dependency Injection. לפעמים זה סוג של פרט מימוש. יש פה תחום אפור וכל אחד צריך להחליט איפה הוא שם את הגבול שלו. אז זה סתם רציתי לשים פה בתור דוגמה. אז אנחנו יוצרים איזשהו קלאס פנימי, ובגדול מזריקים את הקונפיג הזה בדרכו אל תוך האימוש של הקלאס שלו. טוב, אם אנחנו מסתכלים על הקוד הזה, רואים שאנחנו עושים די הרבה עבודה בשביל להעביר dependencies ממקום למקום. ואם אנחנו רוצים עכשיו שDB Impel יקבל עכשיו עוד dependency, פחות dependency, אנחנו כל פעם צריכים לגשת לקוד הזה לשנות אותו, ואז לגשת לפונקציה שמעבירה לו את הדפנדנסי, ואז אנחנו צריכים גם לחזור אחורה ולשזור את זה כאן, ואנחנו מגיעים להרבה מאוד נקודות קוד שאנחנו צריכים לשנות, רק כי רצים לתלות בעוד איזה קלאס אחד. למה אתה לוקח שם את ה-DL ברפרנס? איזה מהם? זה עוד בשקט לך הכל. גם את הגוי וגם את הגוי. שאלה נהדר, לא צריך. אוקיי, אני מפספס פה על זה, בסדר משהו. אוקיי. ארגיובלי, וזה פשוט כי אין לי שום נתון שמגבה את מה שאני הולך להגיד. רוב המימושים של Dependency Injection בעולמנו הם כנראה נעשים בעזרת איזשהו framework, שבדרך כלל נקרא container framework. המטרה היחידה של הפריימוורקס האלה היא בעצם להקל על חיינו בכתיבת כל הבוילרפלייט הזה שכרגע ראינו. מצד אחד זה מאוד עוזר לנו וזה מקל על חיינו, מצד שני זה גם אומר שהפריימוורקס האלה עכשיו אחראים על יצירת האובייקטים שלנו. הם אלה שיודעים בדיוק מה הלייפטיים, מתי דברים נוצרים ומתים. מן הסתם יש להם API נרחב ונפלא ואנחנו יכולים להשתמש בו, אבל בסופו של דבר זה בקוד שלהם. זה לא תמיד הדבר הכי נעים. בשפות תכנות שבהן יש לנו רפלקשן ככה, שופרה דה שופרה, מלא ונעים, אז הרבה יותר קל גם לכתוב כנראה וגם להשתמש בפריימוורקס כאלה, אבל ב-C++ החיים שקצת יותר קשים. אנחנו צריכים להשתמש בהרבה טמפלייטים והרבה מקרואים, וכשאנחנו משתמשים בהרבה טמפלייטים ומקרואים, אז בהצלחה עם שגיאות הקומפילציה כשמשהו לא מסתדר. אז נגיע לדוגמה שאני מכיר של C++ framework, והוא גוגל פרוט, שאגב אני ממליץ בחום להכיר את הפרמורק הזה. אז יש לנו פה יצירה של מספר קומפוננטות, כל אחת יודעת ליצור את האובייקטים מהסוג שלה. הקומפוננטה הראשונה אין לה תלויות, אז פשוט אני אומר לו, ברגע שמישהו מבקש config interface, אז ניתן לו את האימפלמנטציה הזאת. אותו הדבר לדאטאבייס, כשמבקשים מאיתנו, או כשצריך להזריק דאטאבייס אינטרפייס, אז תשתמש במימוש הזה. אממה, בשביל אשכרה ליצור את הקלאס הזה, אנחנו תלויים באינטרפייס אחר. אז אנחנו לא מספקים אותו בתוך הקומפוננטה הזאת, אנחנו אומרים, אני אצליח ליצור את זה אם רק תיתן לי את זה. אותו הדבר קורה גם עם הגוי, במקרה שלנו. בסופו של דבר, גוגל פרוט נותן לנו את האפשרות לשזור את כל הקומפוננטות האלה ביחד, אז הוא יודע, הקומפוננטה הזאת יודעת לייצר דאטאבייסים, הקומפוננטה הזאת יודעת ליצור גוי, ויש לנו את הקומפוננטה שיודעת ליצור קונפיג, וברגע שאנחנו שוזרים את הכל ביחד, גוגל פרוט יודע לחבר את כל התלויות אחת בשנייה, וליצור לנו קומפוננטה שכל מה שיודעת לייצר זה את הביזנס לוג'יק שלנו, שהוא בעצם הטופ-לבל אובג'קט במקרה הזה. אז את הקומפוננטה הזאת אני יכול להכניס לתוך אינג'קטור, וזה הקונטיינר, במילה קונטיינר פרמורק. ורק בסוף עכשיו אנחנו נוכל אשכרה לקבל אינסטנס של הביזנס לוג'יק שלנו, שנכיל בתוכו כבר את כל ההצטלויות. אז איך הגענו להצטרך או לרצות אופציה שלישית בכלל? אז
אני עמדתי לשאול כאילו כמה מכם משתמשים באופציה אחת וכמה שתיים, אבל לא היו הרבה ידיים שהם בכלל השתמשו בדפנדנסי אינג'קשן, אז נדלג על זה. לאלו מכם שמימשו את דפנדנסי אינג'קשן באופציה מספר אחת, אחרי מספיק זמן, כנראה יתחיל להימאס לכם. פשוט כי יש מלא בוילר פלייט, קוד מאוד משעמם שאתם חוזרים אליו שוב ושוב בכמעט כל שינוי וכמעט כל פול ריקווסט שלכם, כדי להוסיף ולהסיר תלויות של אובייקטים אחד מהשני. זה גורר אחר כך גם מרג' קונפליקט, שזה בכלל גורם לכולם ליהנות אחד מהדברים של השני. וכשהצוות שלכם מתחיל להימאס לו מדפנדנסי אינג'קשן, מתחיל להיות לכם קשה יותר לעשות אינפורסמנט לזה שימשיכו להשתמש בדפנדנסי אינג'קשן, ואז קוראים לך רוצח קוד ריוויוז, אז פחות נעים לפעמים. אופציה די ברורה מעליה של איך אנחנו יכולים לפתור את זה כמובן, זה להתחתן עם קונטיינר פריימורק, וזה אומר שעכשיו את כל האובייקטים שלכם אתם יוצרים בעזרת הקונטיינר פריימורק הזה. זו אופציה לגיטימית, אבל קצת קשה. ללמוד את כל הפינות של גוגל פרוץ וליישם אותם בתוכנית שלכם, שהיא בטוח לא כזאת פשוטה, ידרוש רמפאפ מסוים, והפתרון המלא לא יהיה כזה פשוט. ואם גם ככה הצוות שלכם כבר נמאס לו מ-Dependency Injection, אז אני לא יודע אם כמה יהיה לכם קל לדחוף לו עכשיו רמפאפ לשימוש בפריימורק הזה. ואני לא יודע, אולי יש צוותים או חברות שבהן יש כל מיני אילוצים אחרים שמונעים מהם לפתח תלות מאוד חזקה באופן סורס צד שלישי, שלא יודעים כמה מתחזיקים אותו. אז אנחנו צריכים את אופציה מספר 3, שעדיין נוכל ליהנות מכל היתרונות של Dependency Injection, אבל עם פחות בוילר פלייט ופחות עלויות תחזוקה ופחות עצבים על כל החלק הפחות נעים בדפנדנס אינג'קשן, ובנוסף, שזה לא יהיה איזשהו פריימורק ענק וסבוך. ופה אנחנו עוברים לסרוויס לוקייט. שאלות עד כאן קודם כל? אז מה זה Service Locator? Service Locator זה איזשהו, אפשר לקרוא זה גם קונטיינר, איזשהו registry אחד גדול, שבו כל הסרוויסים, כל הקומפוננטות שלנו, נרשמים אליו. והService Locator הזה, הקטע שלו זה שהוא זמין מכמעט כל מקום בקוד. בדרך כלל כנראה יהיה לנו איזשהו static function, שזמין וקל לגישה מכל מקום בקוד, דרכו משיגים אינסטנסים של כל דבר שנרשם מקום. אז איפשהו בתוכנית נרשמים, ואחר כך גם הולכים אינסטנסים. אז קודם כל אנחנו אולי מבינים למה זה נחשב האנטי-פאטרן של Dependency Injection, כי במקום שנצפה שמישהו אחר יזריק לנו את ה-Dependencies שלנו מבחוץ, ואנחנו נותנים את כל חסדנו בנותני השירות האלה, אנחנו הולכים ומביאים איך שאנחנו צריכים, מתי שאנחנו צריכים, מתי שבא לנו, ניגשים באופן ישיר ולוקחים בעצמנו מה שאנחנו צריכים. אז יש פה יתרונות שכמובן הרבה יותר קל לממש את זה, או להשתמש בזה לפחות. זה מאפשר אולי יותר בקלות להעלות ולהוריד סרוויסים, אם יש מקום אחד מרכזי שבו כל הסרוויסים שלנו נמצאים, אז אנחנו יכולים אולי יחסית בקלות לעשות רישום, unloading, אנחנו יכולים לחשוב על מספר סרוויסים שעונים לאותו אינטרפייס, נגיד plugin system. יהיה קל יחסית למימוש בקטע הזה, ברגע שאנחנו רושמים משהו לסרוויס לוקייטור, הוא זמין לכולם. והחסרונות כנראה גם ברורים, הגענו עד לכאן, וזה שב. ברגע שאנחנו משתמשים בסרוויס לוקייטור מתי שבא לנו, אז בשורה איפשהו 358 בקלאס שלכם משתמשים בסרוויס לוקייטור, לכו תבינו מתי התלות הזאת מגיעה. הרבה יותר קשה לכם ככה, זה מזכיר בעצם את הנקודה שהתחלנו ממנה.
הרבה יותר קשה להחליף, לנתק קומפוננטות מתוך האפליקציה שלנו, לתת גבולות גזרה, יהיה לנו יותר קשה לנתק בשביל יוניט טסטים את האפליקציה. זה יותר קל אולי, כי עכשיו הכל עדיין מסתתר מאחורי אינטרפייסים בסרוויס לוקייטור, אז אני יכול ללכת ליצור לעצמי סרוויס לוקייטור של טסט, ולהחליף פה במוקים את כל האובייקטים שצריך, אבל אני עדיין צריך ללכת לחפש איזה אובייקטים אני צריך להחליף שם. זה לא מונח לי על מגע של כסף בשורת הפרמטרים של הקונסטרקטור של כל יוניט. אז, למרות שאני לא מת על הסרוויס לוקייטור בתור דזיין פאטרן כללי לאפליקציה, מהסיבות שפורטו, בכל זאת הגענו לשימוש בסרוויס לוקייטור, וזה כדי לפשט את מימוש הדפנדנסי אינג'קשן שלנו. אז, הרעיון הוא כזה, וזה בעצם גולת הכותרת של כל ההרצאה הזאת. הרעיון הוא כזה, אנחנו רושמים את כל הסרוויסים שלנו בסרוויס לוקייטור, ממש כאילו זה הדיזיין פאטרן שבו רצינו ללכת באפליקציה שלנו. אז, פה הטריק הגדול, אנחנו לוקחים את הסרוויס לוקייטור וגורמים לו להיות הדפנדנסי היחיד של כל קומפוננטה במערכת. זאת אומרת, כל קלאס שצריך איזשהו קלאס אחר, פשוט יקבל דפנדנסי, יקבל סרוויס לוקייטור, וישאב ממנו את כל התלויות שהוא צריך. יש פה איזשהו necessary evil, וזה משהו שאני קורא לו necessary evil בגלל שצריך לאכוף אותו רק בעל פה סוג של, בפוד ריוויוז, וזה שאסור לאף קומפוננטה לשמור רפרנס לסרוויס לוקייטור. כי ברגע שיש לקומפוננטה רפרנס לסרוויס לוקייטור, היא יכולה לגשת אליו מתי שבא לה, ואז בעצם מימשנו סרוויס לוקייטור ולא dependency injection. אז זה נקודה שחורה בשיטה הזאת, אבל גם בדפנדנסי אינג'קשן לא כזה קל לאכוף מבחינת קומפילציה, זאת אומרת, תמיד יבוא איזשהו ג'וניור שינסה לגשת לפונקציות הסטטיות האלה שראינו בהתחלה בשביל ליצור את האובייקט שלו. אז כן, זה ה-grain of salt שיש לנו פה. רגע, אתה... כך פותר רק ייצור של קומפוננטות בהתחלה, בתחילת, איזשהו שלב התחלתי, איך אתה עושה את זה אחר כך, כי אתה לא שומר, אם אף אחד לא מחזיק את הסרוויס לוקייטור. אז בואו נראה לי תשובה. אולי הפתרון השאלה הזאת הוא גם זה שאתה יכול להזריק פקטוריז. אז אם נחזור לדוגמה הראשונה שהייתה לנו, אז הקוד שלנו עכשיו נראה ככה, יש לנו Service Locator כמובן, אנחנו רושמים בו את כל הקומפוננטות שיש לנו במערכת, אגב, Registration הוא לא Instantiation, אנחנו לאו דווקא ניצור פה איזשהו אובייקט, ולכן הסדר שבו אנחנו עושים רגיסטרציה לא כל כך חשוב. אנחנו בעצם בכל אחד מהרגיסטרים האלה נותנים ל-Service Locator את הנוסחה של אם אתה רוצה אינטרפייס מסוג כזה, תיקח את האימפלמנטציה הזו, או תשתמש בלמדה הזאת בשביל ליצור אינסטנס, אבל אנחנו לא דווקא קוראים ללמדה הזאת, נכון? ואנחנו גם בסוף מגיעים לטופ לבל אובג'קט שלנו, שגם נקבל רק סרוויס לוקייטור, במקום שיהיו לי פה עכשיו את ה... לא יודע מה, 30 פרמטרים של כל הטופ לבל סרוויסס שאנחנו רוצים להתחיל יחד עם האפליקציה שלנו. מה שניכר פה מיידית הוא שברגע שהקוד שלי נראה ככה, אם אני רוצה להוסיף או להסיר dependency מאחת מהקומפוננטות, אני לא נוגע בקוד הזה, הוא נשאר בדיוק ככה. נמשיך כמו מקודם, אם אנחנו מסתכלים על אחת מהפונקציות register, אז זה די מזכיר את מה שראינו גם בגוגל פרוט, אם אני רוצה את ה-Database Interface, אני פשוט נותן לו אינסטנס של Database Simple, והמימוש של ה-Service Locator, של הפונקציה הזאת, של הצורה הזאת, של Registration, הרבה יותר פשוטה ממה שגוגל פרוט צריך לעשות. כי אני יודע ש-DB Impel יקבל לכל היותר פרמטר אחד, והוא ה-Service Locator. אני לא צריך עכשיו לתמוך במספר כלשהו של פרמטרים גנריים, לא יודע מה, תתתתתת. אז יש לי פה את ה-DB Impel Class, הוא מקבל, כמו שאמרנו, את האופרטור היחיד שהוא ה-Service Locator, והוא מחליט כבר מה הוא שואב משם. אם אני רוצה להוסיף לו תלות או להסיר לו תלות, אני עושה את זה רק בתוך הקלאס. אני אפילו לא צריך לגעת בפונקציה הזאת, וגם לא בקוד של השקף הקודם. זה מקל לנו מאוד את העבודה.
אז לפני ש... אז אוקיי, סיימנו עם הטריק. אני יכול לספר לכם שאצלנו בצוות, כשכתבתי את המצגת הזאת בעצם, ואחר כך כשגם הצגתי אותה לצוות, ניסינו לחשוב מתי פעם אחרונה נגענו בקוד הזה ש... של ה-construction, של ה-boilerplate, שלפני כמה שנים זה היה העניין של, יומיומי, כמעט כל pull request איכשהו נגע בקוד הזה, ולא זכרנו בשבועות האחרונים מתי היינו צריכים לגעת בקוד הזה. עכשיו, אחרי שעברנו לסרוויס לוקייטור. זאת אומרת, זה כן באמת שיפר לנו את החיים במרכאות, ועזר לנו עם המימוש של Dependency Injection, אבל עדיין שמרנו על כל הדברים הטובים של Dependency Injection נותן לנו, עדיין יכולנו להמשיך להשתמש בגוגל טסט וגוגל מוק בקלות כדי לבדוק את הקוד. זהו נראה לי. זהו לכם סדר התחולים של האובייקטים, כי לפחות לפי מה שרשום פה, בקונסטרקטור של האובייקט, הוא מצפה שיהיו קיימים פוינטרים לכל הסרוויסים שהוא צריך. כן. ועוד שאיך אתה אוכף שזה באמת המצב. האם אתה פוסל תלות מעגלית פה או כאילו... אז זה כבר תלוי במימוש של הסרוויס לוקייטור כמובן. אוקיי. ואתה יכול לזהות תלויות באופן אוטומטי. אנחנו נראה את זה עוד שנייה בסיפור הזה, אבל אם גוגל פרוט יכול, גם הסרוויס לוקייטור יכול, ושוב, המימוש הזה נהיה פשוט בהרבה, אם אתה יודע שיש לך רק עד פרמטר אחד להעביר, ואתה אפילו יודע מה. עוד שאלה? בעניין של לא לשמור את הסרוויס לוקייטור, האם לך דרך להשתמש בקונסטרקטור, איזשהו פרוקסי זמני, שבטיח שאתה יכול טכנית לשמור את ה... שוב? להעביר את הלוקייטור עצמו, אתה יכול להעביר איזשהו קייט זמני ששמש כפרוקסי, ואז אתה גם לא יכול לשמור אותו, אם אתה ככה יכול לעשות אותו. משהו כזה. זה לא אותו דבר בעצם? הלוקייטור הזמני הוא נמחק, ואז בערך הקישה ללוקייטור המקורי, הפרוקסי של פונקציות, אולי, אין פתרון. אתה צריך כאילו פרוקסי קונסטרקטור שיעביר טמפורט שם. שאולי צריך להתחיל את הכל זאת. עכשיו, אין לי פתרון, סתם. אבל זה נראה כאילו זה סוג של... וריאנט. אם הסרוויסים שלך הם לא מסתכלים, פשוט וריאנט. או סינגלטון, או וריאנט של סינגלטון, זה גם אינסטנס של דבר. סרוויס לוקייטור עצמו הוא בסופו של דבר כן, יש לך איזה סינגלטון אחד כזה שצריך לשמור את הלייפטיים של האובייקטים שלך. זה לא וריאנט, יש לך אינטרפייס לשמור את האובייקט. לא, נגיד אתה בדוגמה שלך, אתה עשית גט ממש כמו וריאנט, הנה. סרוויס לוקייטור דוט גט, עם הטמפלט, כאילו זה ממש כמו... כן, אפשר לראות את זה טוב, וריאנט למק עם כל המשנה שם, אבל וריאנט הוא קומפיילר, הוא סטטי מבחינת קומפילציה, אז פה כביכול אתה יכול להוסיף בראנטיים איזה אינטרפייסים אתה רוצה שיהיו זמינים ב... לא דרך הטמפלט. וריאנט הוא אחד מהם, כמו שכולם. לא, לא, כולם, נכון, זה כמו סטראפ. אז בעצם יש פה שני דברים, אחד זה כאילו שאתה עושה איזו ג'נרליזציה, כאילו, או בוא נגיד, הקבלה למה שקורה נגיד בג'אווה עם אובג'קט, אתה כולם, הייתי אומרת, אולי במקום עכשיו ליצור איזשהו DB קונפיג וביגווי קונפיג, אז יש כאילו את הסרוויס לוקייטור, כאילו יש פה שני דברים שקורים בפאטרן, אחד זה שג'נרליזציה של האובייקט קונפיג, שהיית יכול גם להשיג אותה באמצעות ירושה מפשוט נהיה איזשהו אובג' שדבר, כמו שיש פשוט פאק, והדבר השני זה הסטטיק, זה האובייקט, ההקצה הסטטיק שלו והיצירה. אז כאילו מעניין אותי אם אולי, השאלה כאילו אם שניהם זה דברים שאתם משתמשים בהם, כמו אם היית עושה רק אחד מהם, רק יוצר אובייקט כללי שתמיד מקבלים ממנו כל הקונפיגס, נגיד, יורשים ממנו, whatever, ורק אותו מקבלים, ואתה מקצה אותו נגיד דינמית לפי הטייפ או... אז... עוד שאלת האם אני יכול להשתמש בסרוויס לוקייטור ובמקום להשתמש באינטרפייס, אני אשתמש בקונקריטס? אני כאילו שואלת אם יש יתרונות לשני המאפיינים של הסרוויס לוקייטור, שאחד מהם זה הלוקציה סטטית,
יצירה של האובייקט הזה סטטי, אם יש גם איזה שימוש, או בעצם הדבר שאתם יותר משתמשים בו פה זה, זה העובדה, האינקפסולציה של כל הדברים האלה לתוך יחידה זה כנראה עם קפסולציה הזאת, זאת אומרת, תכלס, יכול להיות שאפילו הייתי יכול להשתמש בגוגל פרוט בשביל לקחת איזה אינג'קטור יחיד ואותו להעביר באפליקציה. כן, תכלס, כן, היינו צריכים פשוט איזשהו אובייקט אחד שאני אוכל להעביר אותו דרך כל האפליקציה שמכיל את כל האינסטנסים האלה. צריך להיות, כל דבר אחר שהוא לא בהכרח מוקצה סטטית בעל. נכון. כן. נכון, בדיוק. אז נחזור לשאלה, הלא ברורה שלי מקודם, כדי להבין. שעה, יש לך קלאס A, שעה אחרי תחילת הריצה, הוא החליט לייצר את B. ואיפה יש לו Service Locator Object, את ה-Service Locator Object בשביל לתת ל-B ליצור שלו? במקרה הזה, מה שאתה צריך לעשות זה להזריק פקטור, שזה נגיד איזושהי STD function, אוקיי? וה-STD function הזה זה נגיד, לא מקבל פרמטרים, ומחזיר את האינסטנס של B. אתה מחליט אחר כך בזמן ריצה שלך מתי אתה קורא לפונקציה בשביל לקבל את האינסטנס. בונה את התבנית ליצירה, אני חייב לבנות בזמן התחום. נכון. אוקיי, זה קצת בעייתי, אני לא יודע מה אני אעצר, אבל אוקיי. בסדר. אז תזריק את כל הפקטוריז שאתה צריך ותחליט אחר כך. זה, זאת אומרת, בכל אפליקציה של Dependency Injection אתה תמצא את הבעיה הזאת. בדרך כלל אני מחזיק את ה... יש לי אותה, בדרך כלל שהאפליקציה שאני עובד עכשיו זה שם, כל האלמנטים האלה שאני אתן אותם בתור דיפנדנסי הם אצלי, מוחזקים בקלאס. אתה עדיין יכול לעשות את זה. אתה עדיין יכול לבקש מהסרוויס לוקייטור בראש את הדיפנדנסי הזה, אתה בעצמך לא תשתמש בו, אתה לא תשתמש בו בשביל לייצר את בי שעה. כן, זה מה שאני אומר, הבנתי. אני צריך לחשוב לדעת מראש שאני מחזיק אותו בצד בשביל ה... בסדר. אבל אתה ממילא תצטרך לעשות את זה, נגיד אתה כותב יוני טסט, אז אתה יודע, גם כשאתה יוני טסט, אתה צריך לחשוב איפה אתה עושה את הדיקאפ. אם אתה לא יודע מראש, זה אומר שיש לך דיקאפלינג, שזה את הבעיה שמלכתחילה. זה נכון, לא, אין בעיה, הסדר הוא קצת שונה לרדת. כן, שזה גם נגיד ללמד את זה, אינג'קשן יותר קשה לכתיבה ולחשיבה. אתה לא יכול ליצור אובייקטים מתי שבא לך, אז אם אתה לא רוצה אותם, על ההתחלה כשהאובייקט שלך נוצר, אז אתה צריך לקבל באמת את הפקטורי הזה, איזשהו פונקשן או וואטאבר, שאחר כך מתי שבא לך תקרא לו, אבל גם הוא בעצם מוזרק לך. אז אני חושבת שאני הסרוויס לוקייטור יכול להכיל כמה מופעים של אותו אובייקט? כן, אפשר ליצור אינטרפייס שממומש על ידי יותר מ... כאילו, אפשר לרשום בו אינטרפייס שיותר מקונקרט אחד לממש. זה חלק מהסלייד האחרון של השיעורי בית, של מי שרוצה לממש, נראה. כל הגיד שוב, למה אתה מעדיף להעביר אותו, את הסרוויס לוקייטור באובג'קט גרף, במקום שיהיה סינגלטון שכולם יקפיא לו? כי אני רוצה Dependency Injection. אוקיי, אבל... אני רוצה עדיין שכל התלויות יהיו לי, יהיה לי ברור מאוד מה התלויות שלי ושהם יהיו רשומים בקונסטרקטור. אתה עדיין יכול שהם יהיו רשומים בקונסטרקטור, רק שבקונסטרקטור ייגש לסינגלטון הזה, ו... לא יצטרך מבחוץ שמישהו ישדך ביניהם. אז אין לך טסטים, כי אתה לא יכול להחליף את הסינגלטון. אפשר להחליף את הסינגל, כאילו... זה לא סינגל, אבל בטסט... זה קצת קשה יותר, אבל אתה יכול. יש לך את הסינגלטון, הכל בסדר, עובד אותו דבר בדיוק. אז כן, אתה יכול. שתי שאלות. דבר ראשון, אני מניח, אני לא יודע אם זה הכוונה של המימוש הזה, אבל שאתה אמור להיות מסוגל להעביר סרוויס לוקייטורים שונים לפי הקונטקסט, כי למשל יש לך מערך של אובייקטים, שכולם רוצים אינטרפייס מסוים, אבל בעצם הקונטיינר, האבא, מחלק אחרים, לפי הקונטקסט של, של מה שהוא יצר, נכון? יש לך חמישה דאטאבייסים, אתה יוצר אובייקטים שונים בווקטור, וכל אחד רוצה סט אחר של אובייקטים, צריך להרכיב לו איזשהו סט שהוא רוצה, הם כולם אותו אינטרפייס, הם כולם דאטאבייס, אבל יש לך... חלק. יש לך אפליקציה אחת, והיא צריכה שכל פעם האינטרפייס הזה יחזיר משהו אחר לגמרי, תלוי איפה אתה בא מתוך האפליקציה,
כן, זה, אני יכול להגיד, הפעם כשאני מימשתי דברים בסגנון הזה, לא בדיוק כזה, זה היה למשל UI Objects. יש לי הרבה UI Objects, ה-Service Locator כביכול הביא להם איזשהו resource, אז הם ביקשו אותו, אבל רק מי שיצר אותם ידע האם זה התמונה הזאת או התמונה הזאת, האם זה הדבר הזה או הדבר הזה. יש לך באמת אינטרפייסים. מי? יש לי? כן, אני אקבל פרומן מפשט, זה לא אינטרפייס, זה סטייט ענקי שמגיע מהסטייט של האפליקציה. אני יכול להחליט שיהיו לך מספר סרוויס לוקייטורס שכל אחד אחראי על אזור אחר בקוד שלך. אבל אז יהיה לך גם יותר קשה להתחיל להעביר אותו פה, וכאילו זה קצת... האינטרפייס הזה, הוא כבר יקבל פרמטרים שונים. אתה לא צריך לעשות את זה ברמה הזאת. כאילו הפונקציה גט יכולה לקבל עוד פרמטר שאומר, לא יודע מה, תביא לי קונפיג אבל של ג'ייסונים למשל. אתה יכול להראות את המימון של רדיסטור. כן. אנחנו נגיע לזה עכשיו. זה ממש הנקסט סלייד, אבל כן, תודה. טוב, אז הסרוויס לוקייטור שלנו, מאוד מאוד בגדול, אנחנו נשתמש בטייפ אינדקס וטייפ טרייטס, שזה, לא יודע מה, נקרא לזה הריפלקשן הגדול שיש לנו ב-C++, פלוס מינוס. הדברים הראשיים שאנחנו צריכים בסרוויס לוקייטור שלנו זה מן הסתם המפה או בעצם הקולקשן של כל הסרוויסים של הסרוויס לוקייטור מכיר. אנחנו משתמשים פה ב-STD Type Index, שזה הטריק הנפלא שאנחנו יכולים בעצם לשמור טייפים שונים בתוך הקולקשן. ויש לנו פה איזשהו קונסטרקטור פאף, אנחנו נדבר עליו בהמשך, אבל בגדול אם אובייקט א' יוצר אובייקט ג' שצריך גם ליצור את אובייקט ד', אז יהיה לנו בקונסטרקטור פאף את א', ב', ג', ד' בתור דברים, וזה יעזור לנו אחר כך בשביל למצוא לולאות, הייתה פה איזו שאלה מקודם. ויש לנו את המיוטקס שלנו, שני הקולקשנים האלה הם לא בדיוק thread safe, אז בשביל thread safety אנחנו חייבים אותם, אבל זה חייב להיות ריקורסיבי, כי כמו שאמרנו, בזמן שאנחנו יוצרים את אובייקט א', הוא קורא בדיוק לאותה פונקציה בשביל ליצור את ב', וקורא לאותה פונקציה בשביל ליצור את ג', אז אנחנו חייבים את האפשרות לגשת לאותה פונקציה עם recursive mutex, לא אחר. והסטרקצ'ר הגדול שמתאר לנו סרוויסים במערכת, אז יש לנו איזושהי פונקציה גנרית של construction, פונקציה גנרית של destruction, וזו אני אשתמש בשביל ליצור אינסטנסים, וזו אני אשתמש בשביל להרוג אותם בסוף החיים של הסרוויס הזה, ואנחנו כמובן צריכים לשמור את האינסטנס שיצרנו. ובסוף, גם אנחנו, אולי נגיע לזה בסוף, אנחנו רוצים לשמור את התלויות שלנו בין סרוויסים. זה יעזור לנו, למשל, כשאנחנו רוצים להגיע לדיסטרקטור, של הסרוויס לוקייטור ולהתחיל להרוג את הסרוויסים בסדר הנכון. אנחנו רוצים להרוג סרוויסים רק אחרי שכל מי שתלוי בהם כבר הלך, אחרת יהיו לנו אקספשנים יפהפיים במערכת. תוך מסתרח. אז, לשאלתך. איך אנחנו רושמים סרוויס חדש? אז אנחנו משתמשים קודם כל בקצת דברים יפים של השפה. אני השתמשתי ב-Type Index, שוב פה, STD Type Index. Type Index הוא שונה אם אנחנו משתמשים ב-A או A כוכבית או A רפרנס. אלה נחשבים טייפים שונים. אז כשאנחנו באים אחר כך לפונקציות אחרות שלנו, כמו זה שאני רוצה לעשות Register Service, אני רוצה לוודא שלא קוראים לי פעם אחת לרגיסטר ל-I ופעם אחרת לרגיסטר עם I אמפרסנט, ואני חושב שזה שני סרוויסים שונים. אז יש לנו כל מיני אפשרויות קצת להגן על עצמנו, לנקות לכלוך מהמערכת, זה תלוי איך אנחנו ניגשים לזה. אז אנחנו בודקים שה-I וה-C האלה הם נקיים פלוס מינוס, אנחנו בודקים ש-C באמת מממש את I, ואנחנו בודקים שאת C אפשר לעשות לו אינסטנציאציה בעזרת הסרוויס לוקייטור שלנו. אפשר גם
יחסית בקלות להוסיף פה אוטומטית תמיכה בקונקריט שאין לו בכלל פרמטר. גם נמשיך. אז קצת פריט סייפטי. מן הסתם נבדוק האם הסרוויס הזה כבר נרשם, כי אנחנו צריכים לרשם אותו פעמיים. ניצור את הדסקריפטור של הסרוויס, ופה גם אני חוזר לטריק ממקודם, אפשר לשמש ב-if constexpr כדי להבין האם הקונקריט שלי הוא צריך סרוויס לוקייטור או אפס פרמטרים בשביל אינסטנציאציה, ויוצרים אותו. עכשיו, בגלל, אני אחזור טיפה אחורה, שאני רוצה להשתמש בסרוויס דסקריפטור בתוך קולקשן, אני לא יכול לשים גם בו טמפלייטים לפי כל האינטרפייסים האפשריים, אז אני משתמש בוויד כוכבית בשביל האינסטנס עצמו, לצערנו. סליחה שאני קופץ קדימה אחורה. אז הקונסטרקטור שלנו יחזיר לנו וויד כוכבית, ולמזלנו אנחנו יכולים אולי לשמור פה על על הטייפ I גם בתוך הלמדה וגם בתוך הלמדה של הדיסטרקטור. אנחנו חייבים את הסטטיקסט הזה כדי שהשפה תדע לאיזה דיסטרקטור קוראים. לא תדע איך לעשות את זה על וויד כוכבית. ובסוף אנחנו שומרים את הדיסקריפטור גם בתוך הסרוויס לוקייטור. סבבה עד פה? מגניב. מן הסתם, לא תמיד הדברים כאלה פשוטים, לא תמיד הקלאס שלנו ניתן לרשום אותו בעזרת רק סרוויס לוקייטור או אפס פרמטרים, לפעמים הקונסטרקשן הוא טיפה או הרבה יותר מסובכים מזה, אז אפשר גם בעזרת איזשהו פונקטור כלשהו. אז מן הסתם אנחנו נבדוק בטייפים שבאמת הפונקטור שהביאו לנו יודע לייצר אינסטנסים של האינטרפייס המדובר. והקונסטרקטור שלנו אולי אפילו יהיה פשוט יותר, כי אנחנו קוראים לפקטורי הזה שכרגע הביאו לה. הדיסטרקטור אותו הדבר, רישום אותו דבר. ועכשיו איך אנחנו לוקחים סרוויסים מתוך הסרוויס לוקייטור? מה אתה צריך שזה יהיה מיוטבל שם? פה אני לא בטוח שהוא צריך להיות, אבל פה הוא צריך להיות כי this הוא לא const או משהו כזה. אבל הגט יכול להיות const. סליחה? הגט הוא const, אז אתה לא צריך להעביר. אבל כשאני אעביר את זה כ-const. נכון. אני לא זוכר אם בקופי פייסטים ותהליכי מימוש איפשהו באמצע זה כמו שם. אוקיי, פונקציה גט, אז יש לנו את כל ה-type checks is decorated, שלא יהיה לנו קונסטרול את כל החברים, ראינו את זה כבר. אותו הדבר, thread safety, אם ה-type שמנסים לקחת לא רשום, אז exception, כי אנחנו לא יודעים לחצור את זה. ויש לנו פה עוד שני קסמים שנראה עוד מעט. נניח שהם יצרו לנו כבר אינסטנס, אז כל מה שאנחנו עושים זה קאסט מעברית כוכבית, שזה מה ששמור לנו לטייפ שביקשו, ומחזירים. אז מבין שני אלה אני אתחיל עם השני דווקא. קריאייט אינסטנס. זה אמור להיות יחסית פשוט עד לכאן. אם הסרוויס לא יצרנו אותו, רק אז ניצור אותו עכשיו, ויש פה את הקסם הזה של ה-constructor path שהזכרתי כבר מקודם, שהוא איזושהי רשימה שמכילה את ה-service descriptors של כל הסרוויסים שכרגע בזמן יצירה. זאת אומרת, אני באתי ליצור את... עשיתי get לאובייקט A, ובקונסטרקטור שלו הוא קרא עוד פעם ל-get כי הוא רוצה את אובייקט B. אז פה אני מכניס פעם ראשונה A, ואז אנחנו מגיעים לקונסטרקטור שלו, שמבקש את אובייקט B, אז הגענו לפה עוד פעם, יש פה סוג של רקורסיה בזמן הקונסטרקשן. וכל פעם אנחנו מוסיפים עוד ערך לסוף המהלך. ננסה לראות את זה גם ככה. אז מישהו ביקש
את ה-database interface שלנו. ה-service locator קרא לקונסטרקטור של ה-database impel ונתן לו את עצמו, את ה-service locator. DB impel אמר, היי, אני צריך גם config interface, אז הוא קורא עוד פעם ל-service locator שקורא לקונסטרקטור של config, ונותן לו service locator, אז בעצם יש לנו עכשיו בקונסטרקטור פאף את ה-database ואת ה-config. יופי. עכשיו אם בתוך כל הפאף הקצר או הארוך הזה אנחנו מוצאים אובייקט, אנחנו מוצאים דסקריפטור שכבר קיים שם, זאת אומרת אנחנו רוצים ליצור משהו, אבל הוא נמצא. זה אומר שאותו אובייקט תלוי בדרך קצרה או ארוכה בעצמו. זה dependency loop ואנחנו זורקים exception, אנחנו לא יכולים ליצור. במקרה אחר, עברנו את הבדיקה הזאת, אז אני יודע עכשיו שאני בא ליצור config interface, ואני יודע שזה בגלל שהדאטאבייס ביקש. אז אני יכול ללכת לעיבר האחד לפני האחרון, או לעיבר האחרון, לא איפה אנחנו בקוד, בתוך השורה הזאת, ולהגיד, אוקיי, אתה תלוי בזה. לחבר בין ה-service descriptors שלנו בעצם. ככה, אם אנחנו ממשיכים את השזירה הזאת, אז אנחנו מגיעים למצב שכל service descriptor בזמן שאנחנו יוצרים את האינסטנסים שלו, אנחנו יודעים באופן אוטומטי במרכאות את כל התלויות הישירות שלו. וזה אחר כך אנחנו יכולים להשתמש בשביל שלל דברים, ואני אתן לכם חומר למחשבה להמשך, אני לא אראה את המימוש שלו. שאלות. אז שוב, כאילו קונספטואלית בתצורה הזאת, אתה לא מאשר תלויות מעגליות. לא יכול להיות שאובייקט B צורך את שירות של אובייקט B, ושל אובייקט A מ-B, ו-B יצטרך את A. זה נכון, כי אז אתה תיפול פה על הבדיקה הזאת. א' יוצר את ב', יוצר את ג', שפתאום רוצה את א', אבל א' כבר נמצא פה. לא, אני רק אומר, אתם כאילו אוכפים את זה שלא יהיה, כאילו שכל התלויות הן כזה עץ חד-כיווני. אוקיי. יש לי שאלה. אם אני מבין נכון, כל טייפ, בסופו של דבר יהיה לו אינסטנס אחד. נכון, פה הכל זה כביכול סינגלטון. הם נוצרים on demand, אבל אם יש, נגיד, טייפ B ו-C שתלויים ב-A, הם יקבלו את אותו A. נכון. שניהם בקונסטרקטורים, בדיפנדנס, יקבלו את אותו אינסטנס. נכון. גם כמו של אינסטנס. אז מן הסתם עשיתי פישוט של העניין, זה מדברים פה על הסינגלטונים, אפשר לחשוב גם, שוב. חלק מהשיעורי בית, אבל אם אתה עכשיו יוצר, אתה יכול לרשום פקטוריז. אז הפקטורי הוא סינגלטון, אבל בעצם כל האינסטנסים שהוא יוצר הם אנטרקט על ידי הסרוויס לוקייטור ותעשה איתם משהו טוב. אז אחד מהדברים החמודים למשל שאפשר להשיג בעזרת המימוש הזה, הוא בוא נראה למשל את המימוש של, האקספשן של, היי, מצאתי דפנדנסי לוק. אז יש לנו את הקונסטרקטור פעם. אנחנו יודעים בדיוק איזה אובייקט ניסינו ליצור, ואנחנו יודעים מי תלוי במי, מי תלוי במי, עד שהגענו ללולה. אז אנחנו פשוט נותנים את ה-constructor path פה לווקטור שמאתחל את ה-exception הזה, ואנחנו יכולים בקלות בעזרת הפונקציה name שיש לנו ל-type index, אנחנו מקבלים את זה מהשפה, אנחנו יכולים ליצור string ארוך שאומר ממש את כל הטייפים אחד אחרי השני, כשאנחנו זורקים את האקספשן ולא יודע מה, מדפיסים אותו ללוג, אנחנו יכולים לדעת מאוד בפשטות, יש את האובייקט הזה, בדיוק יש לכם את השם של הטייפ, הוא יצר את האובייקט הזה ויצר את האובייקט הזה, ופתאום קיבלנו לוג. כשאנחנו ניגשים לבעיה, יהיה לנו הרבה יותר קל להבין איפה הלולה שלנו ואיפה טעית. עוד קצת חומר למחשבה, אז כמו שכבר הוזכר מספר פעמים, אפשר לעשות רגיסטרציה לפקטוריז, שנגיד למדות, קולאבלס למיניהם, שכל מה שהם עושים זה להחזיר אינסטנסים של אובייקטים שאפשר לקרוא להם אד הוק, באמצע הריצה, ולא רק בתהליך הקונסטרקשן,
הרבה פעמים במימושים של גם Dependency Injection Service Locator וכולי, לא הכל בהכרח טרקט על ידי Dependency Injection Service Locator, לפעמים יש אינסטנסים של דברים שהם בכל זאת כן הגיעו לנו מבחוץ, אז שוב, שיעורי בית, אנחנו יכולים עדיין לרשום לתוך ה-Service Locator אינסטנסים של כל מיני אינטרפייסים שאנחנו עושים להם shared ownership, או שאנחנו יוצרים את האינסטנס ומעבירים אותו לסרוויס לוקייטור, שהוא רק ידאג בסוף העבודה להרוג אותו בסדר הנכון יחסית לכל הדפנדנציז. וכמו שאמרנו, distraction. אני לא אראה את זה פה, אבל צריך לעשות את זה בצורה חכמה, אי אפשר סתם להגיד unordered map נקודה destroy, אנחנו צריכים לעשות איזה מין סוג של לולאה, כל פעם להסתכל איזה אובייקטים שלנו אף אחד לא תלוי בהם, ורק אותם למחוק וכולי וכולי, עד שאנחנו יכולים להרוג את כל האובייקטים שנמצאים בתוך הסרוויס לוקייטור. עוד איזה טריק נחמד שלגמרי אפשרי בלי המון מאמץ להדפיס את כל העץ התלויות שלנו. יש לנו עכשיו איזשהו קונטיינר גדול שמכיל את כל האובייקטים במערכת, או כל הסרוויסים שרשמנו בתוך הסרוויס לוקייטור, ואנחנו יודעים גם את הקשרים ביניהם ואת התלויות ביניהם. אז אפשר בפרינט אחד, כשאנחנו בונים את האפליקציה שלנו בדיבאג, להציג את כל עץ התלויות של המערכת. יכול להיות אולי שימושי לדיבאגים, דיאגנוסטיקה, אני לא יודע מה, לארכיטקטים, whatever. ואם יש לנו כוח לעוד קצת, הפונקציות registration שלנו בדוגמה שלי, החזירו void, לא חייבים להחזיר void. יכולים להחזיר קודם כל בוליאן אם אנחנו לא רוצים לזרוק אקספשן, רוצים להגיד האם הרג'יסטרציה הצליחה וכולי, אבל היא גם יכולה להחזיר איזשהו אובייקט שמתאר את ה-Service Descriptor שלנו, הוא מתאר את הרג'יסטרציה, ואז אפשר עם כזה, אני קוראים לזה fluent writing, לעשות נקודה, תוסיף עוד אינטרפייס, זאת אומרת, המימוש הזה שכרגע, הסרוויס הזה שכרגע הכנסתי לך, ממש בעצם עוד איזה שלושה אינטרפייסים, אם תוסיף אותם. או אתה אולי לא תצליח לזהות את הדפנדנסי באופן אוטומטי, אז הנה אני אכתוב לך את זה ידנית, אתה גם תלוי באינטרפייס הזה. ואם אנחנו מממשים את זה, אז אפשר גם לממש איזושהי פונקציה של תביא לי את כל הסרוויסים שמממשים אינטרפייס מסוים. אם חוזרים לרעיון הפלאגין סיסטם, ונראה לי את הפרוגרם של השאלה שקשורה לזה. זהו זה. שאלות אחרונות? לא הבנתי את האחרון. איך יכולים להיות יותר מאחד שרשום לאינטרפייס? אז אם אתה מאפשר את זה שברגע שאתה רושם איזשהו סרוויס, סליחה? אם עשיתי את השיעורי בית הקודמים. אם עשית את השיעורי בית, כן, של השורה של... ברור. פה, אז אתה יכול לעשות את זה. אוקיי? תודה רבה.